הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם שיעור השקפה בזוהר חדש כתיסא, עמודים ז' ט', שיעור מספר 3, שיעור השקפה. בשיעור הזה אנחנו מבקשים ללמוד בעיקר על עשרת הדיברות, אבל גם מאמר קצר על יוסף. אנחנו מתחילים עם המאמר: בכור שורו הדר לו. מי זה בכור שורו? זה יוסף. מה זה הדר לו? זה יעקב. מאיפה למדנו את זה? מה שכתוב, אלה תולדות יעקב יוסף. אז הבנו שתולדות יעקב זה יוסף, ולמדנו בנוח תולדותיהם של צדיקים ממעשיהם הטובים. מה התולדות של נוח? שם חם ויפת. מה התולדות של יעקב? זה שיש לו את יוסף שממשיך דרכו. כתוב על יעקב: וימלוך תחתיו הדר. יש פה עניין גדול שיעקב נקרא הדר, שהוא קו אמצעי, מכיוון שהדר לשם אשתו מהי תבל, זה בחינת עולם אצילות. ויעקב שמייצג את זירנפין דאצילות, הוא בשבילו יצא עולם אצילות. ואם נבין שזה שורש של כל עם ישראל, אז כל עולם אצילות יצא בשביל עם ישראל. זה השורש של עם ישראל. והיות וכל התיקונים מתקיימים דרך עולם אצילות, וכל עולמות ברירה, יצירה ועשייה זה כנגד אומות העולם, ואף אחד מהם לא יכול להתקן אלא דרך עולם אצילות, דרך ישראל, שזה נקרא מלשון אצלו. אנחנו נקראים בנו בכורו, בכורו של הקדוש ברוך הוא. וישראל הם אלה שיצאו ממצרים, יצאו מהשליטה של הקליפות, וזה נקרא וימלוך תחתיו הדר. מאיפה הכוח שלהם? הכוח של אברהם, יצחק ויעקב. על זה כתוב: ובני ישראל יוצאים ביד רמה. מה זה יד רמה? זה הכוח של אברהם שמשליט על השמאל, על היד החזקה. היד החזקה זה קו שמאל, שהיא צד של גבורה, וכאשר יש את הכוח של עם ישראל להשליט את הימין, את האמונה על המדע, את האמונה על הרצון לקבל, אז זה קו אמצעי, ובזה אנחנו יכולים לצאת ממצרים, מהכוח הזה. כאשר עם ישראל עשה את התיקון הזה, אולי להגיד אחרת, כאשר בני ישראל עשו את התיקון הזה, אז יכלו להיות לעם ישראל. מתי זה קרה? ביציאת מצרים. הם עשו את התיקון הזה להשליט את הימין על השמאל, שזה מה שאנחנו עושים בכל שנה בספירת העומר. שלא די לצאת ממצרים, אלא גם צריך להשליט את הימין על השמאל לקו אמצעי, ואז לקבל תורה בחג השבועות. בכל יום מעשרת ימי תשובה מתעורר צד של דין. סליחה. בכל יום מיציאת מצרים עד קבלת התורה מתעורר צד של דין. כי זה מצב של קטנות, למדנו את זה באריכות, ואנחנו על ידי ספירת העומר משליטים את מידת החסד, את מידת האמונה, על אותה מידה של דין. המרכז של כל הכוח הזה זה בל"ג בעומר, שזה הוד דהוד. שם יש את הכוח הגדול של רשב"י, של הנקודה הפנימית הכל כך גבוהה הזאת. ובסוף כל שאר התיקון עם שני הכוללים של יסוד ומלכות,
אז מסיימים את כל הספירה ביום 49, וכשקונים את יום 50 מקבלים את התורה במדרגת הבינה, במדרגת יעקב, שזה הכוח של עם ישראל לקבל את התורה, לצאת ממצרים ולהיות בחינת הדר. הדר, הכוונה היא שאחרי כל שבירת הכלים יצא עולם הצילות, שכל העולמות כולם, כל המציאות של האדם עולה, ואדם חייב ללמוד להישבר מעני הכוזב שלו ולבנות אני חדש. ואני החדש זה בחינת ישראל שבו, וזה בחינת יעקב שבו, וזה נקרא בחינת הדר, שזה וימלוך תחתיו הדר. תן לבחינת הדר שבך לשלוט, ותוכל לראות שאפשר לעשות את התיקונים האלה בהרבה צורות. עוד מעט יהיה לנו את פרי הדר, שזה האתרוג, גם דרכו נדבר קצת על איזה עבודה עושים. אוקיי, אחרי שהבנו שעם ישראל הם הרואים לעשות את זה התיקון, אז בא ומספר לנו שהתורה שניתנה לנו, היא ניתנה לנו בהתחלה בעשרת הדיברות. ועשרת הדיברות הם כנגד ימין שמאל, וכנגד שם השם, סליחה. הם כנגד שם השם, כנגד עשר ספירות. שיהיו כיוו כי הם כנגד שם השם. והם מתחילים בימין שמאל ואמצע. ולכן ג' הדיברות הראשונות הם כנגד ימין שמאל ואמצע, שאת זה הוא רוצה להסביר לנו. אומר אנוכי השם אלוקיך, זה מצוות עשה בסוד החסד של אברהם. שגם באברהם ראינו שהמצווה הראשונה שניתנה לו, ילך לך מארצך וממולדתך. אברהם בגימטריה רמ"ח, רמ"ח מצוות עשה, כנגד רמ"ח מצוות עשה, שזה צד הזכירה, צד הימין, צד האמונה, צד החסד, ביטול עבודה זרה. אבל יותר מביטול עבודה זרה, זה האמונה באל אחד, בדבר עצום וגדול שיש מעליי, ויש בהתבטלות גמורה אליו. הכוח הזה של התבטלות גמורה להשם יתברך, וקבלת באמונה שלמה, זה כוח האמונה. זה לך לך מארצך, מהאגו הפרטי שלך. זה מצוות עשה. המצווה השנייה, לא יהיה לך אלוהים אחרים, זה מסוד הגבורה, שיצחק אחוז בה. וזה קו שמאל, כי פה יש מצוות לא תעשה. לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. ולכן פה זה כנגד מצוות לא תעשה, כנגד שסע מצוות לא תעשה, שהם בחינת ימות החמה, שמירה מצד הגבורה. כפי שכתוב, כצד השמש בגבורתו. המצווה השלישית היא לא תישא. זה בסוד התפארת שנקרא אמת. שאחוז בה יעקב השלם. והוא יונק בית חלקים, חסד ודין. הרי זה שבועה. כתוב לא להישבע. נכון, אבל כתוב גם כן להישבע. שבועה לפעמים מקיימת, ולפעמים מקלקלת. אם נשבעת בשקר, זה קלקול גדול מאוד. אם נשבעת כדי לקיים, זה תיקון גדול מאוד. ולכן אנחנו רואים את מצוות השבועה, גם כתוב ונשבעת חי השם, ובשמו תישבע, אלה מצוות חיוביות מצד השבועה, ולעומת זאת, אסור להישבע לשקר. לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. עכשיו זה מצד הגאווה. השבועה באה לעשות שלום, לכן מבחינת יעקב, שכתוב עליו, ויעקב איש תם יושב אוהלים, לא אוהל אחד, אלא בית אוהלים שמחבר אותם לאחד. גם מצד הדין וגם מצד החסד, שביחד הופך אותם לרחמים, שרחמים הוא קו אמצעי. וזה מבחינת יעקב. אם כך ראינו את ג' המצוות הראשונות, כנגד אברהם, יצחק ויעקב, והמצווה הרביעית היא כנגד יוסף. זכור את יום השבת לקודשו. זה בסוד ברית שהוא יסוד, שיוסף אחוז בו. הוא נקרא כל, ושבת נקראת כל, כי כל הטוב והעונג נמצא בשבת. גם יוסף הוא בכור, כמו יעקב. לוקח בית חלקים, קו אמצעי. כמו שיעקב הוא תפארת, שזה קו אמצעי של חסד וגבורה, כך יוסף הוא קו אמצעי של נצח ועוד. והוא בחינת בכור. אומר, תראה, אתם עם ישראל מכרתם את הברית. בני ישראל מכרו את הברית, מכרו את יוסף. יוסף ירד מצרימה,
ונעשו ביוסף, חיללו אותו, חיללו את הברית, חיללו את האמון. ולכן היינו צריכים להיות בגלות במצרים, אבל לא די בגלות הזאת, אלא אומר לנו הקדוש ברוך הוא, בבקשה מכם, היו זוכרים את אותו צדיק שנמכר על ידכם, והיה לעבד במצרים, שבאותו חטא נגזר עליכם להשתעבד במצרים, ולחפר על אותו חטא שמכרתם אותו. לא מדובר על סיפור היסטורי, מדובר על מגמה נפשית, שהאדם מכר את הברית, מכר את הנאמנות שלו, בשביל הסיפוק האישי הרגיש שלו. ועל זה הוא יכול לעשות תיקון, בכך שישמור את יום השבת. ויתכפר לכם, כי יום השבת הוא כנגדו. אז הנה ראינו פה את ארבע המצוות הראשונות. ורוצה לספר לנו על ימי בראשית, שגם הם כנגד אברהם, יצחק, יעקב וכו'. אבל את זה נראה כבר בעזרת השם בשיעור הבא. אבל ראינו באופן יפה מאוד את הסדר של הדיברות כנגד ימין, שמאל, אמצע, והשבת כנגד יוסף. ושאלנו כבר מספר פעמים למה לא כנגד מלכות, ואמרנו שמלכות נגנזה ברדלה, ויש עוד הרבה מה להוסיף בזה, אבל למה שהיינו צריכים פה לענייננו אמרנו. תודה רבה, עד כאן היום.